מי שמאמין לא מפחד את האמונה לאבד, ולנו יש את מלך העולם והוא שומר אותנו מכולם. מי שמאמין לא מפחד. בפרט I want to say hello to Ilana, who is watching us in South Africa. She had emergency surgery today, and she still was able to be with us via Skype. So I want to say hello and Chag Sameach to you, and to Rob and Shireen and to David for making this possible. Ani me'od mode lechem שכולם הגיעו ועשו את השמחה של שמחת בית השואבה. ימים יפים וגם פחות. אחד גדול ובעולם הזה נותן לנו הכל, בין אפלה לקרנות את הנתיב אנחנו רק צריכים לבחור, וזה ידוע חיים הם מה אחד ועוד אחד זה סוד ההצלחה. שמאמין לו